לפני חודש הצבעתי בבחירות בפעם הראשונה. החוויה הייתה הרבה פחות מרגשת משחשבתי. בבית, לפני זה, הדיונים סביב הבחירות היו חוויה יותר משמעותית. אני ואבא שלי ניהלנו שיחה על כל אפשרויות הבחירה ומה היתרונות והחסרונות שלהן. סבא שלי היה מתקשר כמעט כל יום לשכנע אותי להצביע ליש עתיד ולא למרץ. אמא שלי לא רצתה להשפיע על הבחירה שלי, ולא דיברנו בכלל על הבחירות, עד שהבנו שאנחנו מצביעות לאותה מפלגה. מה שהיה ברור לי, זה שיש בלגן במישור הפוליטי, והוא אינו מקרי וקשור למשבר בזהות של המדינה. אז מה הפתרון? רק מלחמת אזרחים. ככל שהמדינה יותר יהודית, כך היא פחות דמוקרטית. קוראים לי מיה, אני ישראלית. אני גרה ברמת השרון, למדתי בגנים ובתי ספר ישראלים. אני רשקדית בצופים, ואני תכף אלך לצבא. אמא שלי ג'יין נולדה בכפר קטן באנגליה, ואבא שלי אודי נולד ברמת גן. הם נפגשו בתחנת אוטובוס בארגנטינה כשטיילו בעולם. הם התחתנו 9 שנים לאחר מכן, בלס וגאס נבדה. אני הבת הבכורה. נולדתי לפני 18 שנה בישראל. לאמא נוצריה ולאבא יהודי. אז לפי היהדות אני נוצריה. ולפי הנצרות, אני לא נוצריה. מה שהופך אותי, לפי החוק, לאדם חסר דת שחי במדינה, שכחלק מההגדרה שלה היא מדינה יהודית. החלטתם לגור בארץ בגלל מניעים דתיים? במהלך הילדות שלי, היינו מבקרים באופן קבוע את סבא וסבתא שלי שגרים באנגליה. ליד הבית שלהם יש שדה ענק עם פורות וסוסים שהייתי יכולה לראות מחלון החדר שלי. באיזשהו מקום, למרות שלא גרתי שם, אנגליה היא לגמרי הבית שלי. יש לי כבר מנות קבועות שאני מזמינה במסעדות שם, חברים שהכרתי בילדות, וחוויות שהפכו אותי למי שאני. בגלל שאימא שלי נשארה איתי בבית אחרי שנולדתי, דיברתי בבית כמעט רק אנגלית עד שהלכתי לגן. מה שאומר שכשהגעתי לגן, היו המון מילים שנחשפתי להן הראשונה. אני זוכרת ששיחקתי עם החבר שלי בגן, ולפני שהלך, אמר לי, אל תעזי לגעת בקוביות. לא הכרתי את המילה תעזי, ופירשתי את המילה כמיונז. יצאתי מהשיחה מאוד מבולבלת, זה היה קורה לעתים די קרובות. It's Christmas 2006, so we're just getting everything ready for Father Christmas to come. היי מיה, רגע. Look, we're doing carrots for the reindeer. כשהייתי קטנה, היינו הולכים בחג המולד לכנסייה ליד הבית של סבא וסבתא שלי לראות את הטקס. So most Christmases we used to go to visit my grandparents in England and we used to go to the church. מסת חצות. תפילה בשעה 12 בלילה שלפני כריסמס. The vicar, the priest was standing giving his service and you ran up to this scene and you stole baby Jesus. לקחת את baby Jesus ברגל, תפסת אותו ברגל, והלכת שאת בוררת אותו בין כל האנשים בכנסייה. ילדה קטנה עם אחורי ה-Jesus. And it was just horrifying for me to witness you just running off with baby Jesus. And the whole congregation was totally distracted from listening to this guy giving his service and watching you and me running up and down the church trying to grab baby Jesus out of your arms. That was quite mortifying. Funny now. Watch it, Hanukkah, Mia. You don't do fun, you're Hanukkah. Mia. Hello. האם אי פעם נתקלתם במצב שלא היה לך משבר אמונה, או אם נדייק את זה יותר, משבר חוסר אמונה? אז הפעם הראשונה שאחותי קיבלה התקף אפילפסיה בערך שהייתה בת 2 או 3, זה היום שבת בבוקר. ואת תיארת אותנו, וניגשנו לחדר, ומשם פרקסה על הרצפה, והעיניים שלה לבנות, וכמובן היא לא מגיבה ולא שום דבר, ולא ממש ידענו מה זה הדבר הזה, זה פעם זה התקף הראשון שלה. אני חשבתי שזה התקף אפילפסיה, אבל לא היינו בטוחים.
וחיכינו לאמבולנס שיבוא ויפנה אותה. ואז לרגע עברה לי במחשבה בראש, או אלוהים, אם, בערך באים, אמרתי, מה זה שטויות האלה? איזה אלוהים ואיזה אים, ואמרתי, סליחה, חוזר בי, חוזר בי. אני זוכרת שכשהייתי בגן, הגיע אלינו אדם דתי לספר לנו על ראש השנה. הקשבתי לו במהלך כל הפעילות, ובסופה ניגשתי אליו ואמרתי לו, אתה יודע שאלוהים לא קיים, נכון? הוא ענה לי, אז מי ברא את העולם? ואני עניתי מיד, מי ברא את אלוהים? אין לך שאלות עומק יותר על דת? כמו? לא יודע. מה תגיד? למה אתה לא מאמין באלוהים? נגיד כאלה. תענה. למה אני לא מאמין באלוהים? צריך לחלק את זה לשניים. האם אלוהים כן או לא, והאם אלוהים הוא יהודי כן או לא. להגיד שיש אלוהים אז אני, או אין אלוהים, אז דבר שאני לעולם לא אוכל להוכיח. אבל לחשוב שאם יש אלוהים, מה שנותן לו סיכוי קלוש לחלוטין, הוא אלוהי היהודים, אני לא מבין איך אנשים בכלל מעלים על דעתם שהאלוהים שברא את כל היקום והחלל והחיים והכל, הוא רוצה שתחתוך חתיכות נייר טואלט לפני שבת, הוא הולך להניש אותך על זה. איזה מין שחצנות זאת לחשוב שרק הדרך שלך נכונה, ואלוהים שברא הכל בחר בך מכל העמים. זה לא נתפס ביניי, זה נראה לי שחצני וזה נראה לי אטום וזה מסוכן גם. תמיד חשבתי שהמשפחה שלי היא פשוט אתאיסטית. לא מאמינה באף אל שהוא. עם התחקיר לקראת הסרט, גיליתי עמדות ורגשות מורכבים יותר כלפי הדת. לא סתם ניתוק, אלא גם התרסה, כעס והיסטוריה משפחתית כאובה. סבתא שלי, חנה, סיפרה לי שסבתא שלה גדלה במשפחה מתבוללת. לעומתה, סבא שלה גדל במשפחה דתית של חסידי גור, למד בישיבה, וכמעט כבר הוסמך להיות רב. אבל אז פרצה מלחמת העולם הראשונה, הוא נלקח לשדה הקרב לצבא הרוסי, ושם איבד את אמונתו. אבא ואימא של סבתא שלי שרדו את השואה, אבל המשפחות שלהם נספו. מאז, אבא שלה, סבא של אבא שלי, התנתק מהדת ופיתח סלידה וכעס כלפיה. ביום כיפור, הסתבר שהילדים בסביבה צעמו, עשו את זה יותר כעניין של ספורט, כאילו מי יכול יותר לצום הרבה זמן, תחרות. ואני אמרתי, אולי גם אני אצום, אז אבא שלי ממש לא אהב את, בכלל את המשפט הזה, אפילו לא בתור ספורט ולא בתור כלום. והוא ממש אמר לי, תשבי על המרפסת, והייתה לנו מרפסת שיוצאת לרחוב, מרפסת על הרחוב, והוא ארגן שם ארוחה. ואמרתי, תאכלי. תאכלי ותראי שלא יקרה לך כלום. ואכלתי. זהו. ולא קרה כלום. ולא קרה כלום. שום אומר שום דבר לא ייפול עלייך מהשמיים, ושום ברק לא יפגע בך. איך אתה מרגיש כשאתה נכנס לבית כנסת? זה ממש תחושה מוזרה. זה כאילו אני נכנס למקום שאסור לי להיות בו. כאילו כולם מסתכלים עליי, וכאילו הזרות שלי בולטת לי עיני כל. יש סיפורים שאת זוכרת לגבי בתור ילדה קטנה בהקשר של אמונה דתית? אך, אני זוכרת סיפור נהדר. פשוט סיפור נהדר. כן. את היית בת שנה וחמישה חודשים, לקחנו אותך לשבת חתן, והלכנו לבית כנסת, ואת גם הלכת לבית כנסת, שמו על סבא כיפה וטלית, טלית, כן, טלית, וסבא קרא לך. ואת לא רצית להתקרב, את עשית לו תנועה, תוריד את הטלית. תוריד את הטלית. ורק אחרי שהוא הוריד את הטלית, וגם את הכיפה לכמה דקות, כאילו יכולה, את התקרבת אליו, את לא קיבלת אותו בדמות הזאת. אני אוהבת את הריחוק שלנו מהדת. הוא גורם לי להרגיש שכל האפשרויות פרוסות לפניי. שההגדרה שלי, של חסרת דת, מבטא את מי שאני. היום אני מבינה שהתיוג של חסרת דת במדינת ישראל הוא בעייתי. בגלל שבשנים האחרונות, המדינה מדגישה יותר ויותר את האופי היהודי שלה, על חשבון הדמוקרטי, וחוק הלאום הוא הדוגמה הכי מייצגת. לפעמים, אני מפחדת שאולי ישראל כבר לא תהיה מקום שבו אוכל לחיות בחירות כאזרחית מלאה. אוקיי, זו הייתה השאלה האחרונה, אז רק אם יש לך משהו שתרצי להוסיף או להגיד. אה, זאת הייתה השאלה האחרונה? כן. הללויה. תודה לאל.